המתפלל צריך שישה שעה אחת אחר תפילתו. של מה? לפני התפילה, מובן, התכונן לתפילה. אבל מה צריך לשאול שעה אחת אחרי התפילה? מה זה נותן? שנאמר, אך צדיקים יודו לשמך, ישבו ישרים את פניך. אחרי שהם הודו, ישבו. למה? אומר הרב דבר נפלא. פעולת התפילה צריכה להתפשט, לא רק על זמנה בלבד. כי אם שעל ידי התרומות הנפש והתקדשותה בתפילה, יתקדשו כל אורחות החיים, שכולם יהיו מקודשים והולכים לתכלית האמת והצדק. כל דרכי אחד היום. ברור שבזמן התפילה אדם מתרומם לקרבת אלוקים. אבל לא זאת המטרה שרק בשעת התפילה. המטרה שישפיע על החיים שלך. בכל דרכי אחד היום. כל מה שאתה עושה אחר כך בשוק, בעבודה, במשפחה, לזה תשמש ישיבת השעה שלאחר התפילה. לקשר ציורי מדעו ורוממות רגשותיו של שעת התפילה עם דרכי חייו החומרים כולם. השעה הזאת מיועדת לקשר את התפילה עם מה שאני הולך עכשיו לעשות בשוק. לא רק להשאיר אותה כמו שאומר רבי יהודה הלוי, פרי היום, כן, הפרי, בסדר. אבל אני רוצה שהפרי הזה ישפיע על כל היום. לכן אני צריך את השעה הזאת. וזוהי מדרגת הישרים, שאינם פוגשים מעסקי העולם הזה. עושים בהם, מרחיבים, מגדילים, מאדירים את תכלית ההצלחה האמיתית. למה אני אעלה כאילו שאנחנו מעולם מלא ושוכלם חווי יופי. אדם נברא לפתח את העולם, לשכלל את העולם, להרבות את העולם. אבל צריך שיעשה את זה בקדושה, מתוך קרבת אלוקים, מתוך רצון השם. אז צריך לשבת שעה אחרי התפילה כדי למשוך את הקדושה של התפילה ואת הרעיונות הרבים של התפילה לכל מה שיקרה אחר כך. אז השעה לפני זה כדי להתכונן. השעה אחרי זה כדי להכניס את התפילה לחיים.